פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם יברך אתכם בכל מכל כל, בבריאות, בשמחה, בהצלחה, בלב טוב, בגאולה שלמה. כן יהי רצון ונאמר אמן. אנחנו היום מוצאי ראש חודש אייר, שזה בצפת יום חג מיוחד, אחד הניסים הגדולים ביותר ש... הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו בתורתו הקדושה וגם הופיע בכל דברי הנביאים, התגשם ביום הזה, ממש אחד הפלאים באלף, אלף אייר שנת תש"ח, אחרי לחימה של 23 ימים, כל ערביי צפת החליטו שהם משאירים את העיר ליהודים, והם אז השאירו את הבתים, את המסגדים, את השדות, את הכרמים, את הרהיטים, את הכל. ביום הזה, בבת אחת, כאיש אחד, בלב אחד, כולם קמו ועזבו את הארץ והלכו ללבנון, ועד היום לא חזרו. וזה ממש מה שהתורה אומרת, גם בסוף פרשת... אחרמות וגם בסוף פרשת קדושים, שהתורה אומרת לנו תיזהרו ותשמרו על קדושה, בעיקר בנושא העריות, שלא תקיא אתכם הארץ כאשר קא את הגוי אשר לפניכם ותטמע הארץ. התורה מעידה שהגוי אשר לפניכם היה פגום בעריות, ולכן הארץ הקיעה אותו, ובאה התורה ומזהירה בסיום שתי הפרשיות האלה, כמה חשוב להיזהר בנושא עריות, כמה הדבר הזה הוא בסיס לכל הקדושה, ובסיס לכל ישיבתנו בארץ ישראל. אומרת התורה, תסתכל איך הארץ מקיעה, חוץ מכבודכם, כשאדם מקיא, אז... בבת אחת כל הארוחה יוצאת. הוא אוכל אותה בנחת, אבל כשהוא מקים, מקים בבת אחת. ככה ארץ ישראל הקיעה. הקיעה את תושביה ביום הזה. בבת אחת, כאיש אחד, בלב אחד, כולם קמו, עזבו. דבר פלא פלאים, פלא גדול. אבל זה בדיוק מה שהתורה אמרה, וזה בדיוק מה שקרה. לא רק בצפת זה קרה, קרה גם בירושלים, קרה גם במקומות אחרים. אבל מכיוון שאני מגיע מצפת, אז אני מספר לכם על תושבי צפת, על הפלא הגדול הזה, ואנחנו ביום הזה רק מודים להשם, מודים להשם על הנס הזה, שהוא חלק משרשרת ארוכה של ניסים שנעשו לנו באותה תקופה, לפני 71 שנה, ועד היום הזה לא מפסיקים. נדבר על זה בהמשך. מלבד הדיבור על הניסים, אנחנו צריכים להזכיר גם את התושבים שנמצאים עכשיו בגבול הדרום, בגבול עזה. צריך להזכיר שכל ה-600 טילים שנורו עלינו, זה הכל תוצאה של מעשה ידינו. אנחנו עזבנו את גוש קטיף, את רצועת עזה, לא שלפני כן היה שם, אבל 600 טילים לראות על תל אביב, על ערים ולהרוג אנשים, נשים וטף. יש על זה מדרש. כתוב בויקרא רבה, קרא לכם את זה בארמית והתרגם. עובדה ובחד גברא דה וסליק מן בבל, יתיב למיקרתא באורחא. וכמה טרן ציפורין מתנציין חדה עם חדה, וקטלת חדה מנהון חברתה. יהודי שהיה עולה מבבל לארץ ישראל. זה סיפור, אבל הוא כמו משל, כן? עולים מהגלות לארץ ישראל. בדרך, אותו בן אדם רואה שני ציפורים מתקוטטות. טרן ציפורין מתנציין חדה עם חברתה. ותוך כדי שהן רבות, קטלית חדה מנהון חברתה. אחת מהן הרגה את חברתה.
אז לתאי אחריתה, אותו זאת שהרגה את החברה שלה, הצטערה כנראה שהרגה את הציפור השנייה, ואת יעיס בה, ויהבת עלה ואחיית אותה. הלכה חיפשה איזה עשב, מצאה אותו, באה, הניחה על הציפור המתה, והציפור המתה חזרה לחיים. אמר, טב לי נסבה מן הדין איסבה, טוב לי שיקח מהעשב הזה, ואחיה באמת יד ארד ישראל, אני אחיה את האבות הקדושים, מתי ארץ ישראל, אלך למערת המכפלה, אקח את העשב אני, אז אני אח אותה לו אברהם יצחק ויעקב, יקום הוא אברהם יצחק ויעקב, תבוא הגאולה שלמה, הכי טוב בעולם, כי פרי וסלק, כשהוא מתפלל ועולה, חם אחד תעל ארמית, ראה שואל אחד מת, מקלק באורך, אמר טב לי מנסיה בהדין תעלה, אני אבדוק אם זה עובד על השואל הזה, העשב, האם זה מחיה את השואל המת, ויעב העלה ואחיה, הניח את העשב על השואל, השואל קם לחיים, התחיל לרוץ, עובד. וסליק ממשיך לעלות עד דעתה, שהגיע לסולמי צור. סולמי צור זה גבול הצפון, כן? ההר, זה נקרא סולמה של צור. כיוון שהגיע לסולמי צור, חם אחד ארי מקטיל. כשהוא מגיע לשם, הוא רואה אריה מת. אנחנו יודעים שהאזור הזה כתוב, ממעונות אריות, מערירי נמרים. היום אין שם לא אריות ולא נמרים. אבל בשיר השירים שאנחנו קוראים אותו בתקופת ספירת העומר, מתואר שהיו שם אריות ונמרים. ראה אריה אחד מת, ומקלק באורחה. אמר, טב לי מנסיה בידין ארי, בוא נבדוק אם זה עובד על האריה הזה. למה? כבר העשב התייבש לו בכיס, אולי כבר לא עובד. ויהי ואלוהי מן איסבה, שמה לאריה חתיכה מהעשב הזה. וחיה, אריה חי, וקם, היה רעב, חיפש אוכל, ראה את הבן אדם הזה, ואכל יתה, אכל אותו. אומר המדרש, אמרו חכמים, זה מה שהבריות אומרות, טב לביש עבד, ביש עבד. אם אתה עושה טוב לאדם רע, עשית רע. אתה נותן בטון, דלק, חשמל, לאנשים רעים, אתה עושה טוב, אתה עושה רע. אתה נותן להם כסף, אתה חושב שאתה עושה חסד, אתה עושה רע. טב לי ביש לו תעביד, וביש לו אם תלך. אל תעשה דברים טובים לאנשים, לחיות טורפות. אתה מחיה חיה טורפת, היא טורפת אותך? טב לי ביש לו תעביד, וביש לו אם תלך. את המדרש הזה צריך ללמד את ראש הממשלה, את שרי הממשלה. מרוב חסד, מרוב רחמים, אנחנו באמת הולכים בדרכיו של הקדוש ברוך הוא, מה הוא רחום, הפתח רחום, מה הוא חנון, הפתח חנון. אבל צריך לדעת עם מי עושים חסד ומי לא עושים חסד. תעשה חסד עם העם שלך, לא עם מי שלא צריך. אנחנו, כמו שאמרנו, נמצאים בדור של גאולה. ובאמת, יש כאלה שואלים, האם אנחנו באמת נמצאים בגאולה, לא בגאולה. אספר לכם, שבהכתרה של הרב אליהו, עליו השלום, כשהכתירו אותו בבית כנסת רבן יוחנן בן זכאי, בעיר העתיקה בירושלים, אז הוא אמר כך, דורנו זה, הוא דור הגאולה והישועה. עליו נאמר בגמרא, ואמר רבי אבא, אין לך קץ מגולה מזה.
שנאמר, ואתם הרי ישראל, ענפיכם תיסו, פריכם תיתנו לעמי ישראל, כי קרבו לבוא. ואומר רש"י, כשתיתן ארץ ישראל פירותיה בעין יפה, אז יקרב הקץ, ואין לך קץ מגולה יותר מזה. וברוך השם, אנחנו רואים שזה קורה מול עינינו היום. דיברנו על זה כבר כמה פעמים. עוד הוא מביא שמה כתוב שהגמרא אומרת, אמר רב חייא בר רשי, אמר רב, עתידים אילני סרק שבארץ ישראל שיטענו פירות, שנאמר, כי עץ נשא פריו, תאנה וגפן נתנו חלם. והסביר, גאון הזון ותפארתנו, בעל הבן איש חי, בספר בן יהודה, הוא אומר שהכוונה פירות רוחניים, שגם אנשים שהם אילני סרק, דהיינו עמי ארצות, גם הם ייתנו פרי ויחזרו בתשובה. הוא אומר הרב, אנחנו רואים בדור הזה פלא גדול שהתעוררות בתשובה. הייתי פעם איזה מישהו שעשה מחקר והגיע למסקנה שיש היום בישראל 1,000,000 בעלי תשובה בערך. כן? אז זה גם דבר שאנחנו רואים אותו מול עינינו, שזה פלא גדול. אגב, בחוץ לארץ זה לא קיים. יש קצת תשובה בחוץ לארץ, אבל המצב בגדול בחוץ לארץ, ברוב הקהילות, זה התבוללות נוראה. זה ממש רואים בחוש מה שחכמנו אמרו, אוויר עד ארץ ישראל מחכים. פה מחכים, שם שאין אוויר עד ארץ ישראל, יש מקומות של 70% התבוללות, של 50%, אני כבר ראיתי בכמה מקומות, 100% התבוללות. יש קהילות שלמות שאני מחכו. בארץ, ברוך השם, זה לא קיים, ולא עוד אלא שפה התורה מתחזקת ומתקיים פה, כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים, אלה הדברים שהרב אמר אותם בהכתרה שלו. לפני תפשין ממגימל. ובאמת, הדבר הזה הוא דבר מאוד חשוב. ההבנה הזאת שאנחנו נמצאים בקץ מגולה, וכל הזמן רק הולך ומתחזק. וכששאלו את הרב, אז הוא אמר, הדבר הכי חשוב שהיה פה בארץ, זה שיצאנו משלטון זר. אנחנו כבר רגילים. אנחנו, יש לנו כבר תלונות. ראש הממשלה זה טוב, ראש הממשלה זה לא טוב. מה אתה דן? אתה זוכר מה היה בחוץ לארץ? אצל שלטון ערבי או שלטון נוצרי? כל ראש הממשלה פה בארץ, הכי גרוע שיש פה הוא יותר טוב מכל ראש הממשלה הכי טוב שיש באומות העולם. זה דבר שהוא הדבר החיובי והיסודי בהקמת מדינת ישראל, הוא קודם כל הסרת שלטון זר בארצנו. והרב תמיד היה מזכיר את ההלכה שאומרת שהרי יהודה בחורבנם קורע, והרב הסביר מה זה קורע, מה זה הרי יהודה בחורבנם? שלטון זר, גם אם עיר בנויה לתפארה, אבל יש לה שלטון זר, שלטון של ערבים, קוריאה. שלטון של יהודים, וזה קרה לפני 71 שנה, לכן אנחנו כל כך מודים. וכששאלו אותו הרגע, יש חסרונות בארץ ישראל, יש פה, יש שם, הוא אמר, את המילים האלה תזכרו אותם, לעולם אל תשכחו. אמר להם, זה היה בשנת ה-50 למדינה, אינני רוצה לראות צללים. אני רואה במדינה אור גדול. לא הייתה מעולם תקופה רבת אור כמו תקופתנו, אנו במדינתנו. עוד פעם, אני לא רוצה לראות צללים במדינת ישראל. רק אור. אני רואה במדינה אור גדול. לא הייתה מעולם תקופה רבת אור כמו תקופתנו, אנו מדינתנו. וזה באמת נכון, מי שמתבונן, לא רק בהשוואה לשואה, או התקופה קודם השואה, 1,800 שנה, מהחורבן ועד היום, לא היה מעולם כמו פה, כמו עכשיו. לא מבחינה חומרית, ולא מבחינה רוחנית. מכל בחינה שהיא. זה פשוט נס גדול. והרב אמר, אין כל ספק שבימים אלו נעשו לאבותינו ולנו ניסים ונפלאות, ואפשר לומר אפילו פלאי פלאות. לא ניסים ונפלאות, פלאי פלאות.
הניסיך שבכל ימנו ולפלאותיך, וטובותיך שבכל עת. אומר שהרי רבים עמדו עלינו לחלותינו, ובאמצעים דלים הקדוש ברוך הוא סייע שניצלנו מהם, וידנו גברה על אויבינו. ולכן מי שנעשה לו נס חייב להודות ולהלל. אני רוצה רגע לעצור כאן, ולהזכיר לכם את המזמור שאנחנו כולנו קוראים אותו בפסח, ויש קוראים אותו גם ביום העצמאות. זה מזמור קוף זין בתהילים. הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. על מה המזמור הזה מדבר? על יציאת מצרים או על יציאת עזרה ונחמיה בימי בית שני, או על הגאולה של ימינו? אם אומרים את זה בפסח, לכאורה זה יציאת מצרים. אבל שימו לב לפסוק, יאמרו גאולי השם אשר גאלם מיד צר, ומארצות כי בצם. מארצות משמע אחת או הרבה? ארצות, אתה אומר, משמע הרבה. והפסוק מתאר ממזרח וממערב, מצפון ומים. במצרים, יצאנו ממצרים, זה לא היה ממזרח וממערב, מצפון ומים, זה היה רק ממערב, מצרים ממערב לארץ ישראל. לא היה ממזרח, בבית שני, זה היה רק ממזרח. מתי היה לנו ממערב וממזרח וממערב, מצפון ומים? רק בגאולה הזאת, וכך כתוב חכם במדרש, מדרש שוחר טוב. אמר הקדוש ברוך הוא, כשהייתם במצרים הייתם מפוזרים וכינסתי אתכם בשעה קלה לרעמסס. עכשיו אתם מפוזרים בכל הארצות. 102 מדינות. וכשם שקיבצתי אתכם לשעבר, כך אני מקבץ אתכם לעתיד לבוא, שנאמר יוסיף השם שנית לקנות את שאר עמו, ואסף נדחי ישראל ונפוצות יהודה יקבץ מארבע כנפות הארץ. לכך נאמר ומארצות כי בצם. זאת אומרת, חכמנו במדרש אומרים שהמזמור הזה נאמר על הדור שלנו. ומארצות כי בצם, ממזרח וממערב, מצפון ומים. ועל הגאולה הזאת אנחנו אומרים יודו להשם חסדו ונפלאותיו לבני אדם. אתה לא יכול שלא להגיד תודה על הנס הנפלא הזה, שהוא ממש פלא. ובמזמור הזה יש, חכמנו למדו בגמרא, חובת הודעה על מי שהיה במדבר, מי שהיה במאסר, מי שהיה חולה ומי שהיה בים. כך כתוב, ארבע חייבים להודות, אומרת הגמרא, וכל הארבעה האלה מתקיימים בנו. למה? כי החלק הראשון מדבר על אלה שבאו דרך המדבר. טעו במדבר בישימון דרך, אם מושב לא מוצא, ורעבים, גם צמאים, וידריכם בדרך ישרה ללכת אל עיר מושב. יודו להשם חסדו ונפלאותיו לבני אדם. ובאמת, מי שהגיע מעיראק, מי שהגיע מפרס, ומי שהגיע מסוריה, הם הלכו בדרך, הלכו ברגל, עלו באופן רגלי. כל מי שהגיע ממזרח לארץ ישראל, הגיע ברגל. יהדות תימן, חלקה הגדול, הגיע ברגל. הרבה עולים שהגיעו לארץ ישראל, הגיעו דרך רגלי. רבי יעקב אבוחצירא שהגיע לארץ ישראל, בדרך לארץ ישראל, הלך ברגל. ממרוקו לארץ ישראל, דרך ברגל. ובכן, אז זה הדרך, רבים הלכו בדרך, במדבריות, טעו במדבר, והתפללו לקדוש ברוך הוא. כן? ויזעקו אל השם בצר להם וצעקותיהם הושיעם. אז זה חלק אחד. החלק השני, זה אלה שהיו בבתי כלא. אני זוכר כשהיינו ילדים, בוודאי יש פה הרבה שזוכרים, את התקופה שבה היו מיליונים מעם ישראל בבתי כלא. אם זה 70 שנה של כל יהדות רוסיה, הייתה בבית כלא אחד גדול, חומת ברזל, לא נתנו להם לצאת. אפילו אחד, מישהו היה, לא יכול לצאת משם. ויהודי סוריה היו בבית כלא. וזה בדורנו, בדורות קודמים, בכלל. מי היה יכול לצאת?
מי יכול, תופסים אותם בני ערובה. וזה החלק השני, שמדבר עליו המזמור, על אנשים שנמצאים בבתי כלא, לא נותנים להם לצאת. ואנחנו, שיצאנו מבתי הכלא האלה, צריכים להגיד לריבונו של עולם, תודה, יודו להשם חסדו ונפלאותיו לבני אדם. אם אדם אחד יצא מכלא, צריך לומר תודה. אם 3 מיליון יהודים יצאו מכלא, לא צריך לומר תודה. תודה עצומה, וזה החלק השני שמופיע במזמור הזה. יושבי חושך וצל מוות, אסירי עוני וברזל, כי אמרו ישראל, ועצת עליון נעצו, ויחנה בעמה ליבם, כשלו. יושיעם מחושך וצל מוות, ומסורותיהם ינתק. אני זוכר ששמעת הסיפור של שרנסקי, שהוא מספר איך ישב בסיביר, ואיך... הוא אומר, לא ידעתי מילה אחת בעברית. אבל כששחררו אותי, אמרו לי, אתה משוחרר, לך לארץ ישראל. אמרתי, איפה הסידור שלי? אמרו, אין סידור. אמר, אני לא יוצא. לא יוצא. לא יוצא בלי הסידור שלי. הוא לא היה דתי, שומר מצוות, אבל נשמה בוערת להשם יתברך. נו, מי ניצח? הוא כמובן. עצרו, חיפשו, זה בסוף מצאו, נתנו לו. עלה לארץ ישראל, נהיה שר פה. זו דוגמה אחד, אדלשטיין, יושב ראש הכנסת. שמעתי פעם את הסיפור שלו, איך יצא מבית כלא, מבית כלא שמה, הגיע לארץ ישראל. זאב אלקין סיפר לי גם כן, איך ישבו שמה בבתי כלא. והקדוש ברוך הוא גאל אותנו, הוציא אותנו מהכלא, שם אותם שרים בממשלה. זה המזמור אומר. זה הגאולה. הם דוגמה, הם בודדים שהם דוגמה למיליונים. מיליונים. כמה פעמים דיברתי עם יהודים שעלו מסוריה. איזה רשעות, איזה אכזריות, איך התעללו בהם שם. ויצאו. יהודי עיראק איך יצאו? איזה נס היה להם שיצאו? אגב, מספרים, איך יצאו יהודי עיראק? יהודי תימן. זה משהו מעניין, גאוני. אחד הפלאים הגאוניים ביותר שיש. אתם יודעים שבשנת תש"ח קמו עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מציאנו מידם, טוב, זה לא חדש. אחרי שכל הערבים ניסו וניסו ולא עלה בידם, ולא עוד אלה שברחו מפה, אמרו איך נשבור את היהודים. המדינה הזאת היא ענייה. בואו נציף אותם בעולים, וככה התמוטטו ויהיה להם צנע, וככה הווה. הם שחררו עשרות אלפי, מאות אלפי יהודים, ובלבד שלא ייקחו שקל אחד. שקל אחד, כשיהודי עיראק יצאו מעיראק, יצאו, השאירו את הבתים, השאירו את הכסף, את הזהב, את האבנים טובות, את המרגלים, את הכל השאירו שם. ויתרו על הכל, עלו על המטוסים בדרך לארץ ישראל, זה נקרא עזרא ונחמיה. כשיהודי תימן עלו לארץ, ככה עלו. יהודי מרוקו ככה עלו, יהודי מצרים ככה עלו. ככה עלו, יהודי טרוניס ככה עלו, יהודי לוב ככה עלו. ויתרו על און עתק. השאירו את הכל שם. ויתרו על הכל. וככה חשבו הערבים, טוב, ככה, תתמוטט מדינת ישראל. אז זה נאמר, רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום. נוטע להם בראש איזו מחשבה, כל אחד מבין היום כמה היא מטופשת. אבל בזכות זה, בתוך 3 שנים מוכפל מספר יהודים במדינת ישראל בקום המדינה. אז זה אלה שהיו בכלא, ויש כאלה שהם בחוץ לארץ, היו לו עלינו ברמת חולים. יש סיפור על הרב מסלנט שהיה לו שחפת, היה הרב של ירושלים. וכשהוא היה שם אצל רופא ברוסיה, באירופה, כמו אתה צריך ללכת למצרים, שם האוויר יבריא אותך.
מה פתאום מצרים? מה לי ולמצרים? התבלבלו, זה טעו קצת בזווית. זה לארץ ישראל. הגיע לארץ ישראל, עברי, והאריך ימים, היה אחד מרבנים החשובים של ירושלים. כי ארץ ישראל מבריאה, מבריאה אותנו. ברוך השם, העם היהודי בארץ ישראל הוא אחד העמים, אולי הראשון שמאריך חיים יותר מכל העמים בעולם. למען הרבו ימיכם ימי בניכם על האדמה, מתקיים בנו. וזה החלק השלישי, שאומר שכשעם ישראל בגלות הוא חולה, כנינים הביא אותם מארץ צפון וקיבצתי מירכתי ארץ, בם עיוור ופיסח, הרם ויולדת יחדיו, קהל גדול ישובו הנה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני נותן להם כוח, ואני מעוצמה הרבה, וזה מה שכתוב על כל אלה שהיו חולים שמתרפאים, שזה עוד תהליך שקורה בארץ ישראל, ועל זה אנחנו אומרים, יודו להשם חסדו ונפלאותיו לבני אדם. והחלק השלישי, הרביעי, זה אלה שמגיעים דרך הים. שמי שישים לב, אין פה דרום, נכון? איך אמרנו הפסוק? ומארצות קיבצם, ממזרח וממערב, מצפון ומים. מה חסר? דרום. למה אין דרום? כי רוב העולים שהגיעו לארץ זה או ממזרח, או ממערב, או מצפון. מדרום כמעט ולא הגיעו עולים. בודדים, בודדים. ים, אומר המצודות, זה יהיה הים, אמריקה. אלה שמגיעים לפה דרך הים. ובאמת, עליהם יורדי הים באוניות, עושה מלאכה במים רבים, יש את הכי רבה פסוקים, וגם עליהם צריכים להגיד תודה רבה, גם על זה יודו להשם חסדו ונפלאותיו לבני אדם. זה המזמור שאנחנו אומרים אותו, כי הוא כל כך חשוב. ובמדרש כתוב, למה אומרים הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו? קרא לכם את לשון המדרש, מבהיל. אומר המדרש, אמר רבי ברכיה, בשם רבי חלבו, בשם רבי שמואל, מי אמר, יאמרו גאולי השם, הווה אומר ישראל, וכן ישעיהו אומר, פדויי השם ישובון, ולא פדויי אליהו, ולא פדויי מלך המשיח, אלא פדויי השם וגאולי השם. צריכים לדעת, כשאתה רואה את עם ישראל עולה, אתה לא אומר תודה רבה לסוכנות, חשובה מאוד, תבוא יורך, תודה רבה לבן גוריון, יבורך, תודה רבה לכולם, יאמרו גאולי השם, ופדויי השם ישובון, ובאו ציון ברינה. אנחנו צריכים לדעת שכל מה שאנחנו רואים פה, זה יד השם. כשצהל מנצח, זה יד השם. אדמת התפירה בעין יפה, זה יד השם. יהודים עולים, זה יד השם. השלטון עובר לעם ישראל, זה יד השם. כל מה שאנחנו רואים במעוננו, יאמר המדרש, לכן אומרים, הודו להשם חסדו, ונפלאותיו לבני אדם. יאמרו גאולי השם, אשר גאלה מיד צר, ומארצות קיבצם, זה גאולי השם, זה פדויי השם ישובון. בסוף המזמור הזה כתוב על חורבן הארץ בגלות ובניינה בגאולה, ויש שם איזה לימוד אחד גדול, פלא פלאים. אתם כולכם בטח זוכרים את המזמור הזה בעל פה, אבל אם תסתכלו בפנים תוכלו לראות את זה יותר טוב. כתוב שם שבגלות הקדוש ברוך הוא מחריב את הארץ, הופך אותה לשם, ושממו עליה אויביכם היושבים בה, יישם נהרות למדבר ומצאי מים לצמאון, ארץ פרי למלאכה מרעת יושבי בה. זה הגלות. ובגאולה מתהפך, יעשה מדבר לאגם מים, וארץ צייה למוצאי מים. ויושב שב רעבים, ויחונו יום מושב, ויזרעו שדות, ויתנו כרמים, ויעשו פרי תבואה, ויברכם, וירבו מאוד, ובהמתם לא ימית. ברכה גדולה, נכון? ועל זה אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא. אבל יש שם שני פסוקים שהם פלא גדול. אחרי זה מה כתוב?
וימתו וישוחו מעוצר רעה ויגון. למה? הרי דיברת עכשיו על יסי מדבר לאג המים ורציעה למוצא המים. אז למה אתה פתאום אומר וימתו וישוחו מעוצר רעה ויגון? אלא צריך לזכור דבר חשוב. דבר עמוק וחשוב. אחרי זה כתוב, ויסגב אביון מעוני, וישם כשון משפחות, יראו ישרים וישמחו, וכל עבלה כאב צפיה, אבל יש שלב, שתכף נתבונן בו קצת, אבל הוא קיים גם בבית ראשון שיצאנו ממצרים, גם בבית שני וגם בדורנו. כשמשה רבנו בא לעם ישראל ואומר להם, הגיע הזמן הגאולה. והם שמחים כולם. מה קורה אחר כך? נהיה יותר טוב או נהיה יותר רע? נהיה יותר רע? בא פרעה אומר, תכבד העבודה לאנשים. והם צועקים על משה, ומשה רבנו קונה לקדוש ברוך הוא, ואומר, ריבונו של עולם, מה יהיה? נכון? ואז הכל מתהפך לטובה. אותו דבר, כשבני ישראל באים אחרי הקריאה של קורש, ומייסדים את ההיכל בירושלים. מה קורה? עוצרים להם את הבנייה, מגיע אמן. פתאום נפילה? רגע, התחלנו גאולה, מה זה הנפילה הזאת? מה זה הנפילה הזאת? נפילה? עוצרים את הבנייה בירושלים. ועד שהם זוכים אחר כך לחזור בתשובה ולהתחזק, אחרי אמן בא דריווש השני ובונים מחדש את ירושלים, וגדול יהיה כבוד הבית הזה האחרון מן הראשון. התהליך הוא שזה מתחיל, נעצר, ממשיך. בשביל מה? למה זה? גם פה כך היה. יהודים התחילות לארץ ישראל. ובאים הטורקים, מגרשים אותם, באה השואה, עוצרת את הכל. יש כאלה מתייאשים. אומר הרב, עליו השלום, שאלו אותו, אמר, דעו לכם, אין חורבן שלישי. יש חורבן ראשון היה, חורבן שני היה, חורבן שלישי לא יהיה. יש לזה הרבה מקורות בחזל, למה אין חורבן שלישי? דיברנו על זה פעם לפני כמה שנים. יש הרבה מקורות לזה, אבל כך הרב אומר, זה שיש לך ירידה לרגע, אל תתבלבל. ככה הדרכה של גאולה. גם כשבני ישראל יצאו ממצרים, אחרי השבוע, פתאום הם במצוקה, פתאום המצרים רודפים, הים לפניהם, המדבר בצדדים, אלה במצוקה. אל תיבהל. אל תיבהל. הקדוש ברוך הוא התחיל מהלך של גאולה לעם ישראל, אז זה גאולה. בהחלט צריך לשים לב, דבר מעניין, על איזה שלב ביציאת מצרים אנחנו קוראים אותו גאולה? על השלב שהם יצאו ממצרים, או על השלב שבו הם באים לארץ ישראל? מתי אנחנו קוראים לזה גאולה? באיזה שלב? אז אתם ודאי זוכרים, כתוב, אומר משה לעם ישראל, אומר השם למשה, תגיד לבני ישראל, לכן אמור לבני ישראל, אני השם, והוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים, והצלתי אתכם מעבודתם, וגאלתי אתכם בזרוע נטויה ובשפטים גדולים. זה היציאה, הצלה משעבוד מצרים, ויציאה ממצרים. אחר כך מתן תורה, ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם ללוקים, וידעתם כי אני השם מוציא אתכם מתחת סבלות מצרים, ואחר כך כניסה לארץ, והבאתי אתכם אל הארץ, אשר נשאתי את ידי, לתת אותה לכם, לאברהם, יצחק ויעקב, לתת אותה לכם, מורשה, אני השם. יש לנו את השלב של היציאה ממצרים, יציאה מהשעבוד, יציאה ממצרים, לזה הפסוק קורא גאולה. וגאלתי אתכם בזרוע נטויה ובשפטים גדולים. עוד לא הגיעו לארץ ישראל, רק יצאו ממצרים, רק יצאו משעבוד מלכות פרעה, זה כבר נקרא גאולה. אחר כך מתן תורה, אחר כך כניסה לארץ. לכן אנחנו צריכים לדעת שכבר בשלב ההתחלתי אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, אנחנו מודיעים לך.
מודים לך הודעה גמורה ושלמה, תודה רבה. למרות שאנחנו ודאי מתפללים להמשך הגאולה, להמשך הישועה, ודאי מתפללים על הכל. אבל עצם זה שאנחנו כבר יצאנו משעבוד מלכויות, כבר יצאנו מחוץ לארץ ובאנו לארץ ישראל, כבר על זה אנחנו לבד אומרים תודה. כמו שאנחנו אומרים בפיוט שאומרים אותו בהגדה, דיינו, 15 יש שם דיינו, נכון? אילו הוציאנו ממצרים ולא עשה בהם שפטים, דיינו. איזה שפטים ולא עשה באלוהם, דיינו. אילו עשה באלוהם ולא רק את בחוריהם, דיינו. מה דיינו? אילו לא הבאנו לארץ ישראל, דיינו. לא נתנו את התורה, למה דיינו? רוצים תורה, רוצים ארץ ישראל, רוצים את המקדש. ברור שרוצים הכל. אבל על כל שלב אתה אומר לקדוש ברוך הוא תודה. אילו הוציאנו ממצרים ולא עשה בהם שפטים, אנחנו צריכים לומר תודה. מספיק בזה לומר תודה. עשה בהם שפטים, ועדיין לומר פעמיים תודה. עשה באלוהם, 3 פעמים תודה. הרג את בחוריהם, 4 פעמים תודה. קרא את הים, 5 פעמים תודה. תנת התורה, 6 פעמים, ככה. נתנו את המן, 7 פעמים. על כל שלב אנחנו אומרים תודה. גם פה. על כל שלב אתה אומר תודה. על כל רגע, על כל נשימה, על כל טיפה, על כל שלב שהקדוש ברוך הוא גואל אותנו, אתה אומר תודה. הוציא אותך מהגלות, תודה. הוציא אותך משעבוד מלכויות, עוד תודה. על כל שלב, ניצחת את אויביך, עוד תודה. נתת הארץ פירה בעין יפה, עוד תודה. על כל דבר ודבר אתה אומר תודה. בנה לך את ירושלים, עוד תודה. בנה פה עולם של ישיבות ותורה, עוד תודה. עשה אותנו עשירים, עוד תודה. עשה אותנו חכמים, עוד תודה. נתן לנו מעמד בנומות העולם, עוד תודה. על כל שלב ושלב, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא תודה רבה. ויש כל כך הרבה דברים לומר תודה רבה לקדוש ברוך הוא. איך לא לומר תודה? זה שאומר המזמור, הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. אל תגיד למשיח תודה, אולי גם לא מגיע תודה רבה. אבל תזכור שהוא למעשה שליח. ומי שגאל אותך באמת, זה הוא הקדוש ברוך הוא. ושב השם אלוקיך את שבותך וריחמך. ושב וקיבצך מכל העמים. אתה עולה על האונייה ואתה נוסע לארץ ישראל, ודאי תגיד תודה רבה לרב החובל. אין ספק. ותגיד תודה רבה לכל מי שסייע לך ועזר לך, כי אתה בן אדם. ועשו לכפור בטובתו של חברו. אבל אתה צריך לדעת שמי שעולה איתך באונייה, מי שעולה איתך באונייה, זה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. סיפרה לי אישה אחת, שכשהם עלו באונייה ממרוקו, אז הייתה סופה גדולה בים, והאונייה חישבה להישבר. וממש, הרב החובל אמר לזרוק כל דבר לים, ולסבתא שלה היה חתיכת מצע של אפיקומן. אמרת להם, אל תדאגו, יש לי סגולה, אני יודעת איך שהים ישקוט מעלינו. הוציאה את החתיכת האפיקומן, זרקה אותה לים, הים נרגע. סיפרה לי, אישה אמרת, אני ראיתי את זה במו עיניי. ומו עיניי. זה ממש יורדי הים באוניות עושה מלאכה. הם, בשביל מה זה? שתדעו שמי שמוביל אתכם בים, ממרוקו לארץ ישראל או מכל מקום אחר, זה הוא. שופך בוז על נדיבים. ויתאם בתור הוא לא דרך. כל אחד אומר, אני, זה לא אתה עשית, זה הוא עשה. אתה שליח, תבוא לך ברכה. אתה שליח טוב, תקבל פעמיים ברכה. תקבל 100 פעמים ברכה. אבל בסוף אנחנו יודעים שזה גאולי השם אשר גאלה מיצם. וזה הדבר, הפלא הגדול שאנחנו רואים אותו בארץ ישראל. וגם פה היה אותו דבר, כמו שהיה בבית ראשון ובבית שני, שאחרי שהתחלנו פתאום באה נסיגה, לא להיבהל. בסוף
יראו ישרים וישמחו, וכל עוולה כף צפיה, מי חכם וישמור אלה, והתבוננו חסדי השם. מה זה והתבוננו? אם אתה מסתכל, אתה לא רואה, אם אתה מסתכל בעיתונים, אתה רואה רק רע. אם אתה חושב, תסתכל כמה רע, כמה רע, כמה רע. אל תקרא עיתונים ואל תקשיב לדברים בטלים. תתבונן. כמו שהרב אומר, אם אתה מתבונן, אתה רואה רק אורות ולא צללים. אם אתה לא מתבונן, אם אתה בטעות פתח את הרדיו, תשמע רק רע. זה לא שאין לנו מה, יש לנו מה. יש לנו מה להגיד לראש הממשלה ולחזק אותו, שיקט אויבינו שוק על ירך, וקיים בהם, ארדוף אויביי ואשיגם ולא אשוב עד כלותם. אבל מאיפה זה בא? מתוך זה שיש לצהל כוח. ברוך השם הוא פי אלף יותר חזק מהארורים האלה בעזה, ויכול להקוט אותם, ולא מכה אותם. איזה מזל זה? תראו לכם היה הפוך. היו מתחשבים בנו? ברוך השם יש לנו את כיפת ברזל. וברוך השם אנחנו רחמנים. וטועים ברחמנות שלנו. אבל זה בא ממקום שיש לנו ברוך השם את היכולת. איפה היינו לפני 70 שנה? איפה היינו בשואה? איפה היינו? איזה תודה צריך לומר לקדוש ברוך הוא, וזה זה המזמור הזה, שכולו מתאר בפירוט אחת לאחת, זה לא יאומן, הרוח הקודש של דוד המלך, איך הוא מתאר באחת לאחת את כל מה שקורה בדורנו. ויש דבר מעניין, כותב אותו הרמח"ל, יש לו מאמר שנקרא מאמר הגאולה. אומר הרמח"ל במאמר הזה, אומר דע לך, יש שני שלבים בגאולה. אנחנו רואים את זה ביעלה ויבוא. זוכרנו השם אלוקנו בו לטובה, ופוקדנו בו לברכה. הוא אומר, יש פקידה, כל דודי דופק, דופק אותיות פוקד. פקוד פקדתי את השם. זה השלב הראשון שהוא שלב נסתר. אתה לא רואה. זה השלב הראשון. שהשם פוקד את עמו. יש את השלב השני שהוא השלב הגלוי. בשלב הנסתר מה קורה? אומר הרמח"ל, בשלב הנסתר יש התעוררות גדולה ועצומה אצל כל נשמותיהם של ישראל. אני אקרא לכם את לשונו. אחרי שהפסוק אומר כל דודי דופק, כן? אומרת הרעיה, ומאי המו עליי. ותדע שבעיר המאורות בזאת החמדה והתשוקה, אז תימשך מהם לישראל אורה גדולה ועצומה אל כל נשמותיהם, ואפילו פרונדאה בגילוי, אך נשמותיהם קיבלו זאת ההערה. כשהקדוש ברוך הוא פוקד את עמו, בנשמות של עם ישראל נכנס אור גדול. ואז אתה פתאום רואה שמיליונים של יהודים עולים לארץ ישראל, מי יעלה אתכם? איך זה קרה לכם? אבל השם פוקד את עמו, נכנס להם בנשמות אור גדול. אז הזכרתי מקודם שרנסקי, פעם שמעתי אותו מספר. אומר, אני, הוא אומר, לא ידעתי אפילו מילה אחת בעברית, ולא ידעתי איך מתחילים את שמע ישראל ואיך גומרים אותו. לא ידעתי כלום, שום דבר לא ידעתי. אבל ביום ששחורה ירושלים, הוא אומר, הרגשתי אור גדול בנשמה. לא הבנתי מאיפה, מה קרה לי? אור גדול בנשמה. מה זה ירושלים? איפה זה ירושלים? מה זה בית... לא ידעתי, בחיים לא שמעתי לא על ירושלים, ולא בית המקדש, ולא על כלום. אבל כששמעתי שחורה ירושלים, היה לי אור גדול בנשמה. אם הייתי סטודנט למתמטיקה במוסקבה, הלכתי לראות מה זה ירושלים, מה קרה לי פתאום? מה קרה? הוא אומר, ומזה, החלטתי להיות לארץ ישראל, נכנסתי למאסר ולסיביר, וכל הסיפור שאתם מכירים אותו. אותו דבר סיפר לי חבר אחר, קוראים לו סבא קליינמן, יהודי אמריקאי. הוא סיפר לי, אומר, הייתי שחקן פוטבול בארצות הברית. הייתי בדרך לאיזה משחק היסטורי. פוטבול, כדוע, זה הכי חשוב באמריקה. מה יותר חשוב מפוטבול? והייתי באמצע המשחק. פתאום אני בדרך עובר, רואה בזווית העין שלי, איזה עיתון כתוב, שוחררה ירושלים. אתה אומר, לא יודע אפילו איפה זה ירושלים.
יהודי, אמריקה. אומר, אני הולך למשחק הכי חשוב בעולם, פוטבול. ובראש שלי ירושלים. אני אומר עצמי, מה זה שטויות האלה? זוזי ירושלים, יש דבר, יש כדור, פוטבול עכשיו. אומר, אני כל המשחק חושב על ירושלים. נכנס לי כזה אור בנשמה, לא מבין מאיפה זה בא לי. כזה אור נכנס לי בנשמה, עד שעזבתי את הפוטבול ובאתי לארץ ישראל. אני שמעתי את הסיפור הזה מכמה אנשים. זה מה שאומר הרמח"ל, שהשם פוקד את עמו, נמשכת לישראל אורה גדולה ועצומה אל כל נשמותיהם, ואפילו שלא נודעה בגלוי, אך נשמותיהם קיבלו זאת ההערה. ומתחיל תהליך, והוא לוקח לו איזה 100 שנה. והנה אנחנו פה ברוך השם. יש עליות ויש ירידות, אבל בסוף אנחנו פה. זה השלב החשוב. ואומר הזוהר הקדוש, פרשת במדבר, על הפסוק, שמחו את ירושלים וגילו בה כל אוהביה, אומר הזוהר בארמית, תרגם לכם אותו, בגין דחדווה לא השתכח, אלא בזימנה דישראל קיימה בהר הקדישה. שמחה לא קיימת, אלא בזמן שעם ישראל נמצא בארצו הקדושה. דתמן אית חברת, אית איתה ובעלה, שם יש איחוד קודש בריך הוא שכינתה. וזה חדוותה דקולה, חדוותה דלעילה ותתה, ישמחו השמיים ותגל הארץ. שיהודים עולים לארץ ישראל, השמיים שמחים. שכשנחרב את המקדש, לא נראה רקיע בתהרתו. כשישראל חוזרים לארץ, ישמחו השמיים ותגל לארץ, ילהב את התאה. אבל בזימנה דישראל לא השתכחו בהר הקדישה, אסיר ללברנש למחדה, כשאדם נמצא בגלות, אסור לו לשמוח. דכתיב, שמחו את ירושלים וגילו בה. איפה לשמוח? בה. הגמרא מספר הזוהר על רבי אבא שחם אחד ברנש, דאב אחד בטרונה דבבל, היה באיזה משחק כדורגל, משחק תיאטרון בבבל, והוא שמח, בת השבה, בעת בו. אמר לו, שמחו את ירושלים כתיב, לא בדברים בטלים, בקרקסות התיאטרות בבבל. בזימנה די ירושלים בחדווה, בא אלה ברנש למיכדה. כשירושלים בשמחה, אתה יכול לשמוח, כן? ורבי אלעזר לטעמי, שיש פסוק אחד, הוא אומר, כתוב, עבדו את השם בשמחה, וכתוב אחד אומר, עבדו את השם ביראה וגילו ברעדה. מתי עבדו את השם בשמחה? מתי עבדו את השם ביראה? אז הוא אומר, כד ישראל, בזמן זימן די ישראל, שריין בהר הקדישה, עבדו את השם בשמחה. ובזימן די ישראל, שריין בהר האחרה, עבדו את השם ביראה. הקשה עליו רבי יהודה קושיה. אמר לו רבי יהודה כתוב, כי בשמחה תצאו. מה זה כי בשמחה תצאו? מאיפה תצאו? מהגלות. ובשלום תובלו, נערים והגבות יפתחו לפניכם רינה, וכל עצי השדה עמך הוא כף. נכון? משמע שהם בגלות כבר הם בשמחה. כי בשמחה תצאו מהגלות. אמר לוודאי, אמר לו רבי אליעזר וודאי אחי, שכל הזמן שהעם ישראל בגלות ושכיבת לאפרה, לא יקרה שמחה. כשהעם ישראל בגלות והשכינה באפר, אין שמחה. אבל שהקדוש ברוך הוא מגיע לעם ישראל, ומקים אותנו מהאפר, דכתיב התנערי מהאפר, קומי אורי. למרות שהם עדיין בגלות, אבל הוא קורא להם תעלו, באו לארץ ישראל. באותה שעה כדין חד ותעיקרי, באותה שעה יש שמחה, למרות שהם עדיין לא עלו לארץ, הם רק בדרך לארץ ישראל, כבר יש להם שמחה. וכדין בשמחה תצאו. זאת אומרת, כבר בעלייה לארץ ישראל יש סיבה לשמוח. ויש אומרים שכל השיר המעלות, 15 שירים של שיר המעלות, כל שיר המעלות זה השיר של אלה שעולים לארץ ישראל. תתבוננו פעם ותסתכלו, תראו שזה באמת ככה בסדר הזה. או שזה העולים לירושלים, או שזה העולים במדרגות של
בין העזרות, 15 מעלות, או שזה אלה שעולים ומביאים את המים מהשילוח. לכולם, כל אלה יש להם, בדרך יש להם שירה. ורק שהם עולים, כמה חיילין יפקון לקבלה דמטרוניתא. לחד ותד ידעו לדמלכה, כמה שמחה, כמה מלאכים באים ושמחים בשעה שעם ישראל עולה לארץ ישראל. בשעה שעם ישראל יוצא מהגלות. הערים והגבעות יפצחו לפניכם רינה, אבל לא רק הערים והגבעות יפצחו לפניכם רינה, והשדה, וכל הצי השדה ימחה מוקף, גם המלאכים, גם המלאכים בשמיים, הם פוצחים לפניכם רינה. הולכים לפניכם, כי הולך לפניכם השם, ומאספכם אלוהי ישראל. זה מה שאומר הזוהר על החשיבות של העלייה לארץ ישראל, כמה ערכה גדול. ואנחנו, ברוך השם, צריכים לדעת שאנחנו פה היום, אחרי 71 שנה, שלא רק אז נעשו ניסים, אלא מאז ועד היום. אין רגע דל על ניסיך שבכל יום עמנו, ועל נפלאותיך וטובותיך שבכל עת. הניסים שהקדוש ברוך הוא עושה לנו הם בכל יום. ולא רק פעם ביום, נפלאותיך וטובותיך שבכל עת. אין רגע שאין בו נס. הרי אנחנו חיים בין פראי אדם שעומדים עלינו לחלותנו, הם לא רק אנחנו מנחשים, הם אומרים את זה מפורש. אומרים את זה בפיהם, בלשונם, ואנחנו יודעים מה הם עושים, לצערנו כי רב. וברוך השם, אנחנו 71 שנה, לא רק שהם לא זממם לעולה בידם, אנחנו מקים אותם שוק על ירך, ועל זה אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, הודעה שאין לה אח ורע. אני אספר לכם איזשהו סיפור. כולכם מכירים וזוכרים את המפגש שהיה לרבי עליו השלום, רבי מחבד, עם האבא בשנת תפשן ממדלת. וזה היה מפגש מאוד מכובד ומאוד יפה ומאוד גדול. אני זוכר שהייתי פעמיים במפגש שהיה בין אבא לבין הרבי מחבד. ובאותם מפגשים, אחד מהם לכל הפחות, אני זוכר, שהרבי דיבר על זה ואמר את המשפט שהזכרתי לכם קודם, שהעובדה שכל עצי השדה עמך הוקף, שארץ ישראל שהייתה שממה, נותנת פריה בעין יפה, אומרת על זה הגמרא, אין לך קץ מגולה מזה. אז הרבי הזכיר באותה שיחה את המשפט הזה. וזה דבר מאוד משמעותי, שמי אותו מפגש, עד אותו מפגש, מי שמתבונן בשיחות של הרבי, הוא לא הזכיר את זה אף פעם. הוא מעולם לא דיבר על זה. דווקא הוא אפילו היה לו קצת קפדה על זה שאומרים שישראל זה התחלת את הגאולה. היה לו קצת קפדה על זה. אבל מי אותו מפגש, הוא כנראה קרה משהו באותו מפגש, משהו מיוחד. כי מאותו מפגש, הוא התחיל לדבר על זה שאנחנו נמצאים כבר בשלב הגאולה ממש. כך הוא אומר בשנת, בשיחה בויצא תשנ"ב. ובתשנ"א הוא אומר, כל ענייני הגאולה כבר, התחילו כבר. וכבר נמשכו בעולם הזה הגשמי. כבר נמצאים. הוא אומר, ואנחנו פה בארץ, הוא אומר, אנחנו כבר מרגישים בנשמת האוויר את עניינו של משיח. זה כל הדברים שהוא אומר אותם רק אחרי המפגש שהיה לו עם האבא ועליו השלום עם הרב שפירא. ולא אפשר להכיר את כל מה שהוא כתב, אפשר לראות את זה, אבל אם אדם, הוא אומר, פותח את הלב, את העיניים ואת האוזניים, מה שהפסוק אומר, יראו ישרים וישמחו וכל העוולה כאב צפייה, מי חכם וישמור אלה, והתבוננו חסדי השם. צריך להיות ישר, חכם ומתבונן.
אם אדם לא חכם, או לא ישר, או לא מתבונן, הוא לא רואה כלום. הוא רואה רק צרות, רק צללים. אבל אם אנחנו הולכים בדרך של הרב, איך הרב אומר, אני לא רואה צללים, אני רואה רק אורות. למה? כי הוא ישר, כי הוא חכם, כי הוא מתבונן. אומר הרבי, באופן שזה אדם צריך לפתוח את הלב, את העיניים ואת האוזניים, שיבינו, יראו וישמעו בפשטות ממש, בגשמיות העולם, את הגאולה האמיתית והשלמה, בפועל ממש. ככה כותב. וכשהרב ישב איתו בשנת תשנ"ב, הייתי נוכח, אז הוא אמר, אני זוכר, לא זו בלבד שסוף הגאולה לבוא, היא תבוא יום אחד, אלא הגאולה כבר עומדת על סף הפתח ומחכה לכל אחד ואחד מישראל שיפתח את הדלת ויסחוב את הגאולה לתוך החדר. הייתי נוכח, שמעתי את המילים, איך שהוא אומר את המשפטים האלה. זה פה! זה לא עתיד פעם, זה פה, כבר נמצא, כן? הוא אומר, הלוואי שנזכה לראות בחוש ממש שזה כבר קיים, רק תפתח את העיניים לראות את המסות הגדולות אשר ראו עיניך, את האותות והמופתים והיד החזקה והזרוע הנטויה, כמו שהיה גם עכשיו אותו דבר. ועוד הוא העיקר להכרה וההודעה, אני קורא לכם שיחה של וישב תשנ"ב, שלו, ונתינת השבח על הניסים שהוא עושה נוסף על היותם עניין של הכרת הטוב. והגמרא אומרת, ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות את חזקיה משיח. אמרה מדדתי לפני הקדוש ברוך הוא, חזקיהו, עשית לו כל הניסים האלה, ניצל מסנחרי והתרפא מחוליו ולא אמר שירה לפניך תעשה הוא משיח. על פי זה מובן בענייננו שפרסום הניסה של הניסים שעושה הקדוש ברוך הוא בזמננו, הרי זה נוגע להבאת הגאולה האמיתית והשלמה בפועל ממש. אם אתה מודה, אתה מביא את הגאולה. אתה נרדם על מיטתך, חלילה, מעכב. ומזה מתקבלת הוראה עיקרית, מאחר שכבר עומדים לאחר כל העניינים. צריך לפרסם את הנס, בכל מקום את הניסים שהשם עושה איתנו, שבזה קשורה הגאולה האמיתית והשלמה. ואומר, האדם צריך להודות להשם שכל אחד יראה ורואה בגלוי, מראה באצבעו ואומר, זה, הוא מכיר ומודה לניסים, עד שהוא לא מתבייש לצאת בריקוד בגלל הניסים הגלויים. שמעתם מה צריך לעשות? מה צריך לעשות? לרקוד. לרקוד. על הניסים הגלויים שהקדוש ברוך הוא עושה לנו, והוא כותב פה גם כן שאנשים צריכות להכין טופים, כמו ביציאת מצרים. לא מספיק לרקוד, מה צריך עוד? טופים. ועוד והוא בעיקר שמהשמחה והשירה על הניסים הגלויים והעכשוויים, נבוא תכף ומיד ממש לנדל לך שיר חדש על גאולתנו בגאולה האמתית והשלמה, שאז יהיו הניסים והנפלאות הגדולים ביותר, הרי הנפלאות אפילו בערך הניסים של יציאת מצרים. ויהי רצון שיראו עינינו וישמח ליבנו ותגל נפשנו ונזכה לראות את הגאולה האמיתית והשלמה בפועל ממש, אמן ואמן. רק נודיע איך עושים עובר לעשייתן. בעזרת השם ביום חמישי, יום העצמאות, בתל אביב, עיר הקודש, יהיה תפילת הלל מיוחדת עם כלי נגינה, בשמחה, בריקודים, בשירה, בהשתתפות הרב שמואל אליהו שליטה. בעזרת השם, יום חמישי, בשעה 7:45 בבוקר, בית הכנסת היכל משיח מנחמוב, ברחוב משה מוקדי, 16, תל אביב, בהשתתפות הזמר יוני גנות. הציבור מוזמן, אני חוזר שוב. תפילת יום העצמאות, בהלל והודיה וכלי נגינה, בהשתתפות הרב שמואל אליהו, ביום חמישי, בבית הכנסת היכל משיח מנחמוב, רחוב משה מוקדי, 16 תל אביב, בשעה 7:45 תפילת שחרית, בסביבות השעה 8:30 תפילת הלל. הציבור מוזמן, לפרטים נוספים 0584-5252-00. תודה רבה ו...
יום עצמאות שמח. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.